ט"ו בשבט, וכמובן שמשפט אחד, משיח ט"ו בשבט, לא הופיע, אבל כמובן חיפשנו כמו שתמיד את הפגישה הכי טובה. אם כן, מעניין שיצא פה משיח, שבט, ובטו, מעניין פה, זה התאריך. גם מעניין שמופיע פה חי יוסף, מרמז למשיח בן יוסף ידוע, שהוא בא, שהוא משיח בן אפרים שמופיע פה, ומעניין שגם אליהו מופיע פה, ידוע שאליהו בא עם משיח. יחד עם זה ידוע שאליהו נקרא מלאך השם, אולי מרמז שלחתי לפניך מלאך. אבל המעניין ביותר שבאים פה התנאים הכי חשובים לגאולה, כמו שהרבה נזכיר, שזה שמירת יום השבת, והכי חשוב, לא תטמא את הארץ אשר אתם יושבים בה, כן, כמובן העריות, הם העיקר שמטמאים את הארץ, כן, לא תטמא את הארץ שאני שוכן בתוכה, כי אני השם, וכמובן הכי חשוב, שוכן בתוך בני ישראל. יחד עם זה גם רואים פה פסוקים אחרים שמרמזים על שמירת המצוות, ששמור את כל המצווה הזאת לפני השם לוקחה, כאשר ציווני, ובזכות זה כביכה השם לוקחה אל הארץ. יחד עם זה ידוע שהיסוד הכי גדול חזל אומרים שזה אמונה, בזכות אמונה, עירת השם שמופיע פה. כן, טבלה מעניינת והגעת, נראה עוד פעם שאנחנו באמת בזמנים שמאוד ראויים לגאולה, מוצאי שמיטה, אבל התנאי, כמובן, התשובה והקדושה, וידוע שבעיקר חילול שבת והריות, אלו המפרים ביותר לגאולת ישראל, לביאת המשיח. אם כן, ניתן השם שנשמור את השבת כראוי ואת הקדושה. רואים שהשטן יותר ויותר מתחזק ממש עכשיו להביא יותר חילולי שבת, יותר להביא טומאה, ריות והכל כמובן.